התחילה ההתקנה של השקע לנקודת החשמל להתנת הרכב שלי. אפשר לראות כבר את הצנרת למעלה, האפורה. אולי כבר הגיע לשם, אחר כך מתחברים לחדר החשמל של הוועד באותה קומה. וכמובן אולג ישים מונה חשמל שאני אמור לשלם מדי חודש בחודשו. ככל נראה יש לי זיכוי של 430 שקל מתשלום ועד על חודש המוכרת שילמה עליו, וזה ישמש להרבה הרבה מאוד זמן. אז זהו, מעכשיו תחנות הדלק יפקו שאני לא מגיע לפקוד אותם ולשלם על דרך.